מצד הפקידים בתיק 4000 נמשך. אני אגיד רק מילה אחת, אני שומע אותם, אבוי, אבוי שאלו פקידנו, ואני אומר בוקר טוב לאבי וייס טלקום ניוז. תגיד, אבי, אני רק לפני שבוקר טוב קודם כל. בוקר טוב לך ואת כל המאזינים. אתה מכסה את משרד התקשורת כבר שנים. שנים רבות, כן. איך התמודדת עם הטיפוסים האלה? בעיה מאוד קשה, מפני שזה נהיה רע, ממש רע, אחרי שהגיע כחלון, ואני מתאר את זה שוב ושוב, שכל התהליכים במשרד הפכו להיות כאוטיים. הייתי לפחות אחת לחודש בגיש תלונות שהיו נגרסות, וזה היה תהליך ממש הזוי. כל המשרד הזה התמלא באנשים שהם חושבים שמי יודע מה הם, ורק לשם דוגמה, יאיר חקק, הוא בוגר קרן וקסנר, הוא בשיטה של דינה זילבר, הוא פקיד שחושב שהוא יכתיב לשר ולמנכ״ל מה לעשות, והוא יקבע מה התוכניות, ואם סוטים משהו הוא ינזוף בהם. זה הטיפוסים שנולדו שם והתפתחו, זה היה תהליך מאוד חמור. אגב, הוא לא נגמר, עוד האנשים, חלק מהאנשים עדיין שם, וגם נולדו חדשים. אז אבל כאן לכלכלה, שרק עכשיו מסיים את תפקידו, אחרי 4 שנים, גם כן, זה שהחליף את איראן לבאות, הוא גם כן מהסוג הזה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים במצב של משרד שנהיה מיותר. אין היום אחד שחושב רציני שצריך להמשיך עם קיומו של המשרד, צריך להכניס אותו, או רשות לתקשורת עצמאית, כמו בכל העולם, או איזה אגף במשרד הכלכלה. זה הכל, 150 איש, זה משהו קטנצ'יק, וכל כך הרבה אנשים כאלה הזויים נכנסו בפנים, ואתה רואה אותם, את המצד, עוד לא גמרנו את המצד, כן, יש לא עוד. כן, אבל, אבי, נדמה שאירן לבאות, שהיה די נחרץ, גם בחקירה שלו במשטרה, וגם בכלל הוא בן אדם נחרץ, הוריד לאבות, מה שנקרא, לבאות, הוריד... נכון, כן. בהחלט, זה אותי דהים, מפני שאני הכרתי אותו בתור אדם מאוד נחרץ, שהוא גם מסתכל במבט העקום שלו, על כולם ככה מלמעלה למטה, ואני חושב שזה תוצאה די ברורה של השידורים וכל מה שאנחנו עושים. שזה חודר לציבור, כי הציבור לא קורא את הפרוטוקולים, רואה רק דיווחים שקריים מהשופעות, אבל אנחנו מדווחים את מה שקורה במציאות, והם קוראים את זה. והיה לפניו, שניים לפניו, אחד בשם אדי קופולבית שקוראים לו איראן לבאות הקטן, גם כן פקיד עם אספירציות של נשיא המדינה לפחות, ושהוא נפל בחקירה שלו, הפך לבדיחה, זה היה השבוע שעבר. והשבוע היה לנו שניים, יאיר חקק, ויאיר חקק הוא התאה את הציבור וגם את בית המשפט, בכך שהוא טען שהוא התפטר ממשרד התקשורת, בגלל שהוא לא הסתדר עם שלמה פילבר. אתה זוכר היטב את הקטע הזה, נכון? יצא לחלט, כן, יצא לחלט. נכון. כן. כן, יש רק בעיה אחת. הוא מתפטר סדרתי. הוא התפטר ב-2011, התפטר שוב ב-2014, התפטר ב-2016, חזר והתפטר עוד פעם ב-2017. שלוש פעמים לא היו שום קשר. זה לא היה בתקופה בכלל של שלמה פילבר. זאת אומרת, ההתפטרויות שלו הן נובעות מ... משהו פנימי מאוד מוזר שלו. בהתפטרות האחרונה, ב-2017, הוא עבר לרשות להגבלים עסקיים, חושב ששם יותר טוב, וגם משם התפטר. אז אם נספור את ההתפטרות מרשות להגבלים עסקיים, אז זה סך הכל זה 6 התפטרויות. זאת אומרת, להציג את זה כאילו שהוא התפטר בגלל חילוקי דעות עם שלמה פילבר, זה כמובן בעיה. ויש בעיה יותר גדולה שאני לא הצלחתי להבין. איך מכלכלן שהסתכסך עם סמנכ"ל הכלכלה שקדם לאיראן, שהיה באמת אדם מאוד נוח, כהן שמו, איך הוא התקדם? כל פעם הוא קיבל ראש אגף תכנון מדיניות, ואחרי זה סמנכ"ל בכיר, שהוא חזר מרשות להגבלים עסקיים. עם עובדת אחת קיבל... אבל, אתה יודע, יש תארים... עם עובדת אחת בשם מאוד מוזר, סיטרואן, ואני לא הצלחתי כל השנים, אני מדבר על עשור שלם,
לראות, כמה שלא ביקשתי, לא מרשות הגבלים עסקיים, לא משרד תקשורת, מסמך אחד, אחד, שהוא חתום עליו, אחד, לא מצאתי, וגברת ציטרון, אגב, כן, הייתה חתומה, לא מעט מסמכים. הדבר הזה מאוד תמוע. איך בן אדם שלא כתב שום דבר ומסמך מדיניות, זה דבר שנדרש במשרד כזה מקצועי, שום דבר, מה הוא יחזיק אנשים בגרון, מה שנקרא? משהו, יש לי השערה בעניין הזה, קוראים לזה מסחר אלקטרוני, אבל לא, מי שרוצה יצלול לשי באתר וימצא את הפתרון. אבל זה הסיפור של יאיר חקק, שהוא מחבר אותנו בחוט אחד לרן לבאות, ולחוט הזה יש גם שם. השם שלו זה אבי ברגר. אבי ברגר זה המנכ״ל הקודם. והוא, יאיר חקק, נפגש בבית, של פרופסור גרונאו, פרופסור רובן גרונאו, הוא המומחה כבר מעל שני עשורים היחיד של משרד התקשורת לעיני מחירי בזק. מומחה במרכאות, אתה יודע, עם חוות דעת שלו מאוד מאוד בעייתיות. נכון, עכשיו, מה שקרה, הוא פיתח שנאה תאומית לבזק, גרונאו אני מתכוון, והוא אישים את צמרת המשרד, בכך שהיא נתנה עטבות ונתנה רווחיות מוקדמת לבזק. למי הוא בא בטענות הכי חזקות? בכלל לא לקדנציה הזאת שאנחנו מדברים עליה במשפט. הוא בא בטענות לעדן ברטל ולשר משה כחלון. ואני שבתי את זה, זה לא משהו שהייתי בכנס באוניברסיטה הייתה שעדן ברטל הסביר את הטעות הזאת שהם עשו. שיהיה גם שוק סיטונאי וגם יקימו את הסיבים דרך חברת בת של חברת רשמן. ששמה הפכת בישראל Unlimited או IBC, היה כישלון מוחלט שני הדברים, וקם שם אדון פרופסור גרונאו, וטען שמשרד התקשורת נתן עטבה בגובה 13 מיליארד שקל, ובחירים מוגזמים לבזק, וזה האשמה של צמרת המשרד, וכולי, מה זה השתלח, ואחרי זה גם כתב, ואחרי זה גם ריאל. כן, אבל בוא נתמקד בפגישה של חקק, שהיא פגישה חמורה מאוד עם פרופסור גרונאו, שבו הוא הטיח דברים קשים מאוד נגד נתניהו. נכון, אז זה דבר שלא יאמן. שמי שדחף אותו זה אבי ברגר להיפגש אצל גרונאו. שהוא לא מנכ״ל כבר, זה היה... נכון, שהוא לא מנכ״ל, הוא לא כלום, מה הוא כן? חתרן. תכף אני אגיע לחתרנות שלו ברן לבאות. והוא לא דיווח על זה כמובן חקק, וזה היה צריך להעמיד אותו לדין, וזה ממש תגלית חמורה מאוד שהתגלה, אבל אנחנו ראינו שהרבה מאוד עדי תביעה משום מה קיבלו הגנה, והוא יאיר חקק קיבל הגנה לכל אורך הקריירה, כי אני לא הצלחתי להבין מה הוא עושה במשרד התקשורת, כפי שציינתי, לא ראיתי מסמכים, מדיניות זה דבר מאוד חשוב, ולא עשה כלום בעניין הזה, חוץ מלתקוע מקלות בגלגלים, כמו כל מיני פקידים אחרים. זה יאיר חקק, וכאן אנחנו עוברים ללבאות. הוא היה תוקע מקלות הראשי. הוא הגיע מחברה שנקראת אקספון, חברה קטנטנה, שהייתה ISP, זאת אומרת ספק אינטרנט, שנלחמה בבזק. הוא היה הכלכלן שלהם. איש הסמנכ״ל כספים, זה היה הגדרה, והוא קפץ למשרד התקשורת ישר להיות סמנכ״ל בכיר. לא יודע למה, לא היה לו ניסיון בתחום הזה, אבל הוא קפץ בקנה מידה, כמו שיש משרד תקשורת, זה ממש, אקספון הייתה זהירה מאוד, אחרי זה רצה להפוך גם לספק סלולר, כן, אני חושב כרגע הוא פיתח את השנאה הזאת תוך כדי השירות שלו ב אקספון, והמשיך במשרד התקשורת, במקום לעבוד, הוא היה יושב ומתכנן איך לטרפד כל המהלכים של בזק, כאשר עם אבי ברגר, כמובן היה לו שפה משותפת, ואז הגיע מנכ״ל החדש שעבד אחרת. הוא לא שהמנכ״ל החדש שלמה פילוב עבר איזה עברה, לא, הוא עבד אחרת, וזה לא התאים לו, ואז הוא התחיל לעשות מה שהוא יודע לעשות, להדליף, לתחמן, לחתור וכך הלאה, וזה גרם ליצירת שתי מחנות במשרד. הדבר החמור, וזה אני מגיע לדבר שאנשים לא קולטים, וזה מופיע בכתב האישום, האשימו את נתניהו שבאמצעות שלמה פילבר הוריד תנאים במיזוג בזק, מה שמכונה מיזוג בזק יס, הוריד תנאים, זאת אומרת כביכול נתן הטבה לבזק על ידי הורדת התנאים. שמי המציא את התנאים האלה? ערן לבאות,
שלושה ימים לפני שהיה צריך לאשר את המיזוג, כששלמה פילבר היה עם אשתו בלונדון, פתאום יצא מסמך מרן לבאות, שלושה עמודים, עמוד וחצי מתוכם, זה תנאים חדשים שמופיעים שם. כולם התמקדו בכך איך הוא ויתר, ורק בקצרה איך הוא ויתר, היועמשית של משרד תקשורת, דנה נויפלד, אמרה לו, אי אפשר להציע דרישות כאלה ברגע האחרון בלי שימוע. שלמה, הסמנכ"ל הבכיר קבע שאי אפשר לעשות כזה דבר כרגע, זה בין כה וכה נמצא, חלקו נמצא בתוך הרישיון של בזק, וחייבים לעשות את זה בצורה מסודרת, ותמיד אפשר להציג תנאים לבזק, זה לא שייך לאישור. ושמילה למעשה הוריד אותו מהעניין, לא קשור בכלל לנתניהו, לא קשור בכלל לשלמה פילבר. כולם התמקדו בתהליך, למה הוא ויתר, וגם במשפט, הוא אמר, נכון, אמרתי, זה לא חשוב, ממילא לא עשו עם זה כלום גם אחרי זה. זה היה מיותר. אבל מה שכתוב שם, זה מה שעניין אותי. מה שהיה כתוב בעמוד וחצי שהוא הכניס, זה נושאים טכניים שלא שייכים בכלל לכלכלה. הסעיף הראשון זה למשל קראו לו מולטי טאסקינג, והשני קראו לו נתבים וראוטרים, נושאים שבכלל הוא לא מבין כלום. ואני הגעתי למסקנה שמי שהכין לו את המסמך זה אבי ברגר, שהיה בחוץ. למה? אבי ברגר הכין מסמך דומה שנה קודם לבזק, ובזק התנגדו וטענו שכל הדרישות האלה בלתי ישימות, וככה אבי ברגר ניסה להכניס את זה ברגע האחרון דרך ערן לבאות כתנאים חדשים למיזוג. זה היה מאחרי הקלעים של המסמך הזה, ואם היו חוקרים אותו על התרגיל הזה של תקיעת מקלות בגלגלים בעידודו של אבי ברגר, היו מגיעים לכל הסיפור הזה ורואים... העדות שלו עוד לא הסתיימה? נכון, אבל אני מקווה שהעורכי הדין שומעים ויחקרו על זה, ואם לא, אז זה יישאר סיפור שצריך לחקור. אתה אומר שאבי ברגר למעשה הפעיל אותו כמו את יאיר חקק בצורה אקטיבית של כתיבת מסמכים? בוודאות מוחלטת, בוודאות מוחלטת. יתרה מכך, שניהם נפגשו שוב בהמשך בצורה מאוד מוזרה. הוא הפך להיות היועץ, ואחרי זה היה סמנכ"ל בכיר לפיתוח עסקי ורגולציה ב-IBC, ואבי ברגר היה היועץ של סלקום, הוא היה יועץ של IBC למכירת IBC לסלקום, ואבי ברגר היה יועץ של סלקום לקניית IBC. שניהם יצגו מיזם כושל ששרף לא מעט כסף לציבור. נכון, ושניהם הצליחו להפיל את סלקום לפח ולקנות את IBC יחד עם טאשי. אחרי זה רק כמה שנים סלקום התנערה מהעניין הזה ובחרה חצי מההחזקות שלה להוט. ואז נגמר הסיפור של רן לבאות, כי הוא היה גם נגד הוט, אז הוא נאלץ ללכת ברגע שהוט קנתה את החצי של סלקום ב-IBC, וכמובן שגם אבי ברגר היה צריך ללכת באותה הזדמנות, כי גם הוא היה נגד הוט. אז כך ששניהם המשיכו ביחד כצמד חמד, ופילו בפח את סלקום כדי לרכוש את IBC. ואני רוצה להזכיר שיש לנו, למה שני האלה עם חסינים וכך הלאה, בפני שהיו בעלים ל-IBC, אחד מהבעלים, זה היה משרד עורכי דין ידוע, שבמקרה קשור לדנה נויפלד, ואנחנו לא נרחיב בסיפורי דנה נויפלד. משרד תדמור לוי שהיה, שייצג, אני חושב שהוא עדיין מייצג. לא רק הוא ייצג, כי הוא סיים, אחרי שהוט נכנסה, הם סיימו, לא רק שהוא ייצג, לוי היה דירקטור, הבכיר, דירקטור מספר אחד, ב-IBC והחזיק במניות, והשותף שלו קיבל מניות של IBC בנאמנות כדי להחזיק את זה, ואחרי זה כדי לפתות את זה, הוא גם כן קיבל אקזיט. זאת אומרת, הם היו מעורבים גם במניות. ולמרות כל זאת, דנה נויפלד עסקה בנושאים שהם בליבה של הפעילות של החברה הזאת. נכון, כן, זה סיפור בפני עצמו שלא נעסוק בו, כי אני רוצה לקפוץ לנושא החשוב שצמחנו אמש, וזה המחלה, מחלת הטקסס, ככה היא נקראת, טקסס, זה באנגלית, בעברית זה מיסים, מיסוי, מיסים, המחלה שתקפה אדם מאוד יקר, ושכנראה דוקטור ליאת בן-ארי שווקי, בדקה אותו עם סטטוסקופ ומצא שהוא מאוד חולה. ובגלל שהוא מאוד חולה, אז הוא מבקש להעיד
דרך וידאו קונפרנס מבריטניה. ופה צריך לעשות איזה מין קפיצה משפטית לעניין הזה, האם זה אפשרי, אבל היות וראינו כבר שהכשירו הרבה מאוד שרצים בתיק הזה, ייתכן והשרץ הזה גם יוכשר. יש פה כמה בעיות קטנות, אחד, רגע, נפתיק עכשיו את תיק 4,000 ונחזור לתיק 1,000? רגע, מה הבלגן הזה? זאת אומרת, אפשרות... לא, אני, עד כמה שאני מבין, הם רוצים להעיד אותו בווידאו אחרי סיום הקבוצה הזאת, לא יערבבו עד כדי כך, אבל... כן, זאת אומרת, ידחו את 2,000 עוד פעם, שדחפו את זה בפנים, וזה אפשרות, אפשרות נוספת, זה שיעבדו לפי החוק הבריטי, כי החוק... אי אפשר לעבוד לפי חוק ישראלי בבריטניה, אז שיעבדו לפי החוק הבריטי, זה לא צריך לעשות בבריטניה, וראיתי אתמול עוד אנשים מתלוצצים שצריך לשלוח גם את הכתבים, המחסים, או בראש את אותך לבריטניה, כדי לעשות את לעשות שם את החקירה וחקירה נגדית שלו לפי הסגנון הבריטי. טוב, הסיפור הזוי הזה לא ייגמר, וכל מי שטוען שמילצ'ן מחזק את תיק 1,000 פשוט לא יודע על מה הוא מדבר. זה סיפורי אגדות לילדים, וזה בדיוק כמו כל העדים שהיו לנו עד עכשיו והעדים שיהיו בהמשך, כי העד הבא זה שמילה מיימון. אני מעריך שהוא למד לקח, בכלל שמילה הוא אדם שדואג קודם כל לשמילה, זה ככה איש, ובגלל שדואג הוא היה ממלא מקום, סמנכ"ל ממלא מקום מנכ"ל, אבי, אנחנו חייבים לסיים, רק משפט אחרון. אני חושב שאחרי כל כך הרבה עדים, אנחנו כבר נמצאים ב-31, הגיע הזמן שהפקליטות תיקח את התיק הזה ותקבור אותו. זה פשוט בושה, בושה כל מה שאנחנו רואים. אתה מתאר בעצמך איך התובעת הראשית, גברת תירוש, היא יצאה מאיפוס בחקירות האלה, כי העדים סותרים כל מה שהיא הכניסה, והבוסית שלה הכניסה לכתב האישום, כן. אבל זה התיק שאנחנו עוסקים בו, וכנראה עוד נעסק בו הרבה. הרבה, עוד הרבה מאוד ועוד הרבה שערוריות. אבי וייס, טלקום ניוז, שבת שלום. שבת שלום. ביי.